כשיצאנו ממצרים לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, בגלל זה הם אכלו מצות. בגלל זה חג הפסח נקרא בתורה חג המצות. צריך להבין, הרי המצות זה עניין צדדי. המהות האמיתית של החג זה חירות, יצאנו מעבדות לחירות. יצאנו להיות עם לקדוש ברוך הוא, נגאלנו, לכאורה הרבה יותר מתאים היה לקרוא לחג חג הגאולה, חג החירות, או אם תרצו אפילו חג העצמאות, מה פתאום חג המצות, התורה תמיד קוראת לו חג המצות, ולא עוד אלא שהמצות, כל הנושא הזה של חמץ ומצה, הפך להיות העניין המרכזי של החג. אומר המהר"ל מפראג, שכשאנחנו מתבוננים על הנושא הזה, אכן המצות זה העניין המרכזי. בני ישראל נולדו כולם במצרים. הם גדלו במצרים. הם התרגלו למצרים. יש לנו כלל חן מקום על יושביו. חן מקום על יושביו זה אפילו שהמקום לא כל כך טוב ונוח. והנה משה רבנו בא ואומר להם שיוצאים ממצרים עכשיו. אין להם זמן אפילו לאפות מצות. לא הספיק בצקם להחמיץ. הם היו יכולים לומר, משה, טוב, תגיד לנו, תן לנו זמן להתארגן. וחוץ מזה, לאן אתה לוקח אותנו? מה המסלול? יש לך וייז? יש לך איזה דרך להראות לנו כמה זמן, מאיפה, לאן? מה יהיה בדרך? אבל עם ישראל לא שאלו שום שאלות. המצות הם ההוכחה ללויאליות, לאמונה האמיתית של עם ישראל כלפי הקדוש ברוך הוא. ועל זה אומר הפסוק, כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. המצות זה סמל של אמונה תמימה בהשם יתברך.